ישראל ליבמן, אחד האתגרים הגדולים, נכון, של החג הזה, הנושא הכלכלי ומשפחות ישראליות רבות מתקשות בדבר הזה. בואו ננסה לעשות סדר בעניין. איתנו נמצא ישראל ליבמן, מנכ"ל עמותת מקימי. שלום לך, בוקר טוב. שלום וברכה לכל הצופים. ישראל, בסופו של דבר, החג הזה, כמה שהוא שמח, והסימנים והמשפחה והשולחן, הרבה מאוד הוצאות, והן כבדות מאוד. נכון. ולצערנו הרב, המון משפחות, במקום ביום הזה, כמו שאמרתם מקודם, מכל הנושא של השמחה והבישולים, אז לחלקם בתוך המאכלים הטעימים יורדים להם קצת דמעות. וזה בגלל המציאות הכלכלית הלא פשוטה, שבה הם נכנסים לחג ונכנסים לשנה בחובות גדולים, בעצם אולי רוכשים את כל המוצרי מזון ואת כל הסעודה הנפלאה מכסף שהם לא שלהם, וזה גורם למשפחות להיות במציאות מאוד לא פשוטה. ואנחנו בעמותת מקימי מנסים כל הזמן לעזור להמון משפחות להגיע לחג ולחגים עם חיוך, עם התנהלות נכונה של כלכלית, ככה לפתוח את השנה בחיוך. אז איך באמת אפשר להיכנס לשנה עם חיוך, כשאנחנו יודעים שמחירי הבשר והדגים והפירות והירקות עלו, ואנחנו מעבירים את כרטיס האשראי ככה הלוך וגהץ? איך אנחנו יכולים באמת לעשות שינוי כלכלי, להתחיל להבראה, שכאילו כל המציאות נגדנו? קודם כל אמר מקודם הרב, אחריות. אז אני אומר, אחריות זה בכל נושא. אם זה בנושא חינוך הילדים, ואם זה בנושא בטיחות, ואם זה בנושא כלכלה נבונה. אז אם אנחנו יודעים שהילד שלנו נולד, אנחנו יודעים שיהיה לו גם בר מצווה, ואנחנו יודעים מתי תהיה הבר מצווה, כי זה 13 שנים, ואנחנו יודעים גם חתונה, אומנם לא יודעים בדיוק מתי, ואנחנו גם יודעים שיש חגים בפתח. החגים מגיעים כל שנה, אנשים אומרים, נפל עליי החגים, נפל עליי פסח, נפל עליי בר מצווה, אבל ידענו שזה יגיע. אז מה זה האחריות הכלכלית? אם אני יודע שהחגים מגיעים כל שנה, ואני שם בצד כסף כל חודש, צריך להגיע שהחגים הגיעו אחרי החופש הגדול ואחרי תחילת שנת הלימודים. נכון. הגיעו ככה חבילה יפה כל 3 חודשים האלה. ממש. מאוד יפה, אבל לכל נושא אנחנו עושים חיסכון. אנחנו מקצים איזשהו סכום לחגי תשרי, ומגיע חגי תשרי ששמנו בצד, כל אחד יודע בערך כמה הוא צריך, ומגיע חגים, מוצאים את אותו חיסכון קטן, ווואו, פתאום משפחות מראות לנו שהן עוברות את החגים בכיף, כי הם הקצו לזה את הסכום הראוי. אבל ישראל, אני לא הולכת להקל עליך, כי בוא, אנחנו נמצאים בתקופה שאנשים אומרים, לא רק שאני לא מצליח לשים בצד, אני לא מצליח לגמור את החודש. נכון, אבל זה שוב פעם אחריות. המציאות הכלכלית היא לא פשוטה, יוקר המחיה לא פשוט. אז מה עושים? אנחנו יכולים לעשות שינוי, וכל אחד בא מסתכל על עצמו. הרבה פעמים אנשים מסתכלים על הדשא של השכן, ואני אומר, אל תסתכלו עליהם, אתם תסתכלו על עצמכם. יש לכם אירוע במשך השנה, קניתם בגד, קניתם 2 בגדים, יכול להיות שאחד אתם יכולים להשאיר לראש השנה, כי אחרי האירוע אתם שמים אותו בארון. אפשר להגיע לחגים בתבונה, וכל אחד לפי הכיס שלו. כן. ולכן אתה יכול להגיע לחגים עם צמצום בהוצאות, וזה לא מפחית את שמחת החג, אלא להפך. כן, אם אנחנו ניכנס... הזכרת ישראל בדברים שלך שאנשים קונים עם כסף שהוא לא שלהם, אז חלילה לא מדובר בכסף של אחרים, אלא אנחנו מדברים על הבנקים וחברות האשראי ששמחות מאוד לתת לנו את ההלוואות. מי מאיתנו לא מקבל את אותן הודעות לטלפון, הלוואה עד סכום כזה וכזה. ברגע. אז בוא בדיוק ברגע אחד, בוא תספר לנו עד כמה זה מסוכן, לאן זה יכול להוביל אותנו, שאנחנו מתפתים מאוד לקחת את הכסף הנזיל הזה. זה מסוכן מאוד, ואנשים היום יורד להם באשראי את מה שהם קנו בחנוכה ובפסח קודם,
והמציאות שאנחנו נפגשים עם הרבה משפחות זה שהטלפונים והאיומים מהבנקים ומהוצאה לפועל ומכל מיני גורמים שהם לקחו מהם הלוואות ולא יכולים לעמוד, אז במקום לשבת עם המשפחה בערב בשמחה, רואים את הלחץ הגדול על פניהם שהולכים להקל לי את החשבון, אני הולך להיות מוגבל, איך אני אשלם שכר דירה וכולי וכולי, וזה גורם למציאות כלכלית ונפשית, משפחתית, מאוד מאוד קשה. כן. טוב, אז אולי בוא נעבור על כמה כללים בסיסיים שאתם במקימי מוציאים לציבור הרחב. בסוף צריך לקנות את המצרכים לסעודת החג, צריך וכדאי בגדים חדשים לחג. איך עושים את זה נכון, מחושב, מתוכנן? קודם כל, רישום ומסקנות. אני אומר לאנשים, תראו, אנחנו כמו שמשנה לשנה, זה חוזר על עצמו, לפעמים משתנים מספר הילדים האורחים, אבל אם אנחנו זוכרים ששנה שעברה היו לנו מספר אורחים והוצאנו את המוצרים, לא מדבר על הסכום, אנחנו יודעים בערך מה לקנות. יש איזושהי מציאות שלנו, פסיכולוגית, של לחץ, אולי יחסר עוד בשר, עוד דגים, עוד ירקות, עוד דברים, ואנחנו הולכים להיות מחסנים של רשתות השיווק. צריך לקנות מה שצריך, הסופר פתוח גם למחרת, יש עוד חגים בפתח, לא צריך להעמיס, זה אחד הדברים שאחר כך הפחי זבל מלאים בכסף שלנו, בכסף של המשפחות שאין להם. למה מהלחץ? זה טיפ אחד של לבוא ולעשות חישוב, ואם אתה לא יודע לחשב לבד, תיזכר מה היה שנה שעברה. זה הסקת מסקנות שאני מציע להרבה משפחות, משנה לשנה תשכללו ותראו, תשאירו עודפים בבית. כמובן יש את הטיפים הרגילים של רשימת קניות, דיברנו מקודם על החסכונות, וללכת, איך אומרים, ממש בתבונה, בחוכמה, ואם יש דברים יקרים מאוד, אז אפשר לבחור דברים אחרים, וזה משפיע מאוד. אתה מגיע היום עם העגלה לקופה, ואתה פתאום רואה כל מיני דברים, אז אפשר להוריד, אפשר לשנות, אפשר לצמצם, וזה לא צריך להפחית משמחת החג. כן. אז אנחנו מקווים מאוד שאכן ישראלים רבים יפעלו בדרך הזו הנכונה. נזכיר שאצלכם במקימי עוזרים למשפחות רבות לא רק סביב החגים, אלא בעצם בתוכנית כלכלית ויציאה ממצבים קשים. נקווה שלא נזדקק, אבל אם כן, אז טוב גם שיש אתכם. ישראל ליבמן, מנכ"ל עמותת מקימי, תודה רבה לך ושתהיה שנה טובה. תודה רבה ושנה טובה, שנה כלכלית טובה לכל עם ישראל. אמן. תודה רבה. תשמע,